חזרנו אליכם. נשיא ארצות הברית מתכוון להסיר את הסיוע למדינות המתפתחות כחלק מתפיסת העולם שלו, אמריקה תחילה. מה יקרה במדינות המתפתחות ביום שהם יפסיקו לקבל את התמיכה האמריקאית? האם שווה דווקא אולי להסתכל על השוק שם ולהשקיע? נמצא איתנו באולפן צפריר אסף, מומחה למימון בשווקים מתעוררים ויושב ראש ארגון הגג סיד ישראל. שתגיד לנו מה זה סיד ישראל? סיד ישראל, כמו שאמרת, הוא ארגון הגג של כל מי שעוסק בישראל בנושא של מדינות מתפתחות, סיוע הומניטרי, פיתוח בינלאומי. אנחנו מקבצים תחת הקהילה שלנו גם ארגוני חברה אזרחית, גם חברות פרטיות, גם מוסדות אקדמיים, וכל מי שפועל בתחום הזה, ויש אפילו כמה עשרות ישראלים שעובדים בארגונים בינלאומיים שפועלים במדינות מתפתחות. אוקיי, אז בואו נתחיל רגע, קודם כל במילה, מה זה ה-USAID למי שלא מכיר? USAID היא סוכנות הסיוע האמריקאית, היא הוקמה בשנות ה-60, ובעצם הייתה המשך של תוכנית מרשל, שהאמריקאים גלגלו מיד אחרי מלחמת העולם השנייה כדי לשקם קודם את אירופה ואחר כך את שאר העולם. היא בעצם הייתה עדיין זרוע ביצוע של מדיניות החוץ האמריקאית. עיקר העיסוק שלה הוא במתן סיוע הומניטרי וסיוע בצורה של מענקים למדינות מתפתחות. התקציב שלה הוא בערך כ-$80 מיליארד, שזה פחות מ1% מהתקציב האמריקאי. מתוכם כ-$50 מיליארד משמשים ממש לתמיכה במדינות מתפתחות, מה שנקרא מהודו ועד כוש. כמעט כל המדינות המתפתחות בעולם מקבלים איזשהו סיוע מ-USAID. עכשיו, טראמפ אומר, אני מפסיק את זה לחלוטין, או שהוא מפסיק רק לדרום אפריקה, או למי הוא מפסיק את הסיוע? זו שאלה מצוינת, כי באמת היו בימים האחרונים הרבה כותרות, אז בואו רגע נעשה סדר. למעשה לפני שבועיים טראמפ באמצעות מזכיר המדינה רוביו בא ואומר, סטופ וורק, מפסיקים לעבוד, מפסיקים לשלם, ומשם האירוע הזה מתגלגל. לאחר מספר ימים מודיעים כמעט לכל העובדים, כ-9,500 מתוך 10,000 עובדים של USAID ברחבי העולם שהם מפוטרים למעשה, והם צריכים לחזור מיידית לארצות הברית. ובעצם נותנים הוראה לעצור כמעט את כל הפעילות של הארגון, למעט ממש בקטנה סיוע הומניטרי הכי דחוף של תרופות ומזון. בימים האחרונים אנחנו כבר בהליך המשפטי, גם העובדים עתרו נגד הפעילות, גם חברי קונגרס ונבחרים אחרים בצד הדמוקרטי עתרו לבתי המשפט, ויש כרגע איזשהו פריז, לפחות לשבוע הקרוב, אבל בגדול כן, מה שאמרת הוא נכון. טראמפ אמר, אני סוגר את הדבר הזה, והיו שם... איך זה ישפיע על המדינות המתפתחות? אחת הבעיות העיקריות, או האתגרים העיקריים שהפעולה הזאת יוצרת, זה המהירות והמיידיות שלה. כלומר, לא היה פה מהלך של בואו רגע נבדוק ונחשוב ונדייק ונסגור את מה שלא עובד לנו ומה שכן, אלא הפסקה מיידית. יש מדינות שחלק ניכר מהתוצר שלהן, מהפעילות הכלכלית אצלן, מגיע או נתמך על ידי USAID, וזאת תהיה פגיעה מאוד מאוד משמעותית. ממש שיכולה להביא גם להידרדרות בריאותית, להידרדרות למגפות, ממש עד כדי כך? סגירה של מרפאות, לפחות לפי הדיווחים, מדובר על סגירה של מרפאות, על פיטור של אנשי צוות רפואה, על מזון שנתקע בנמלים, כי בעצם הוא לא משולם והוא לא משוחרר מהנמלים ולא מגיע למחנות פליטים. ולמרכזים קהילתיים שבהם זקוקים... מה יהיה? מישהו ידביק את החסר הזה? מישהו יעשה משהו עם זה, או שזה יישאר ככה? הנבואה ניתנה לשוטים. אפשר אבל להעריך כמה דברים שיקרו. קודם כל, בטווח המיידי ייווצר לחץ מאוד מאוד משמעותי בחלק מהמדינות, בעיקר המדינות העניות ביותר, מה שאנחנו קוראים least developed countries, שם ממש תהיה בעיה רצינית. מי למשל? קודם כל מדרום סודן וכמובן סוריה, ירדן, מה שמאוד מאוד ישפיע עלינו, חלק ממדינות מערב ומרכז אפריקה, סהל, שם יש מאבקים מאוד קשים גם עם מורדים איסלאמיסטים שמנסים להפיל את השלטון. אגב, הפריעה הזאת היא across the board, היא לגבי כל העולם, כולל מדינות שהן מאוד מאוד ידידותיות לארצות הברית, ומדינות שבהן ארצות הברית ניסתה במשך הרבה שנים לפתוח שווקים, לחזק אותם, להפוך אותם ליותר יציבות. אז בטווח המיידי בחלק מהמדינות האלה אנחנו נראה קושי מאוד גדול בהספקה של שירותים מיידיים. לגבי הטווח הבינוני והארוך זאת שאלה, כי השאלה היא מה יעשה שאר העולם. האם מדינות אחרות ייכנסו לנעליים של ארצות הברית ובעצם יפצו על מה ש-USAID כבר לא נותן? הסינים כמובן מסתכלים בעניין רב מאוד על האירועים האלה, וגם מדינות
שכנות ופחות חברות שלנו, האיראנים, הטורקים והאמירתים שהם חברים שלנו במידה מסוימת, הם כולם מסתכלים על העולם המתפתח ופועלים שם באופן מאוד מאוד אסטרטגי, והנסיגה האמריקאית, לפחות הזמנית הזאת, מייצרת להם גם כאב ראש, אבל גם הרבה מאוד הזדמנויות. אוקיי, אז בוא נדבר רגע על ההזדמנויות. קודם כל, איך אפשר להשקיע במדינות מתפתחות? אני יכולה להשקיע במדינות מתפתחות? גם את יכולה להשקיע במדינות מתפתחות, אז הדרך הפשוטה ביותר היא באמצעות תעודות סל, בעיקר בכל הבורסות המרכזיות בעולם. זה דרך הבורסות בחו"ל, לא דרך הבורסות בארץ. נכון, ככל הזכור לי אין מדד ישראלי שהוא ספציפי למדינות מתפתחות, אבל אם מישהו מפעיל מדד כזה שלא יוכל... שלא יתבאס, כן. כן, אבל כן, רוב המדדים, רוב המפעילים הגלובליים, יש להם תעודות סל שעוקבות אחרי מדינות, כל מיני, לפעמים זה סקטורים במדינות מתפתחות, לפעמים זה מדינות גדולות, לפעמים זה נקרא emerging markets, יש כל מיני שמות, זו הדרך הפשוטה ביותר. הדרך נוספת לצופה להשקיע במדינות מתפתחות, זה באמת להשקיע בחברות, גם ישראליות וגם אחרות שפועלות בעולם המתפתח. חשוב לזכור, עם כל הקשיים והאתגרים של מדינות מתפתחות, שם נמצאת הצמיחה. אוקיי, רגע, אז בוא נחזור רגע. יש חברות ישראליות, סטארט-אפים ישראלים, חברות ישראליות, שפועלות במדינות מתפתחות, שעוזרות להם שם, שעוזרות בכל מיני דברים, שעושות את הניסויים שלהם שם. נכון, יש הרבה חברות ישראליות שפועלות במדינות מתפתחות. מה למשל? לא מספיק. אוקיי. בוא נגיד קודם כל, לא מספיק. רק לסבר את האוזן, מתוך כ-120 מיליארד דולר ייצוא ישראלי, רק 1% הולך לאפריקה, אפילו פחות מ1%. אז רק שנבין את סדרי הגודל, בערך 30% הולך לארצות הברית, 20 ומשהו אחוז לאירופה, ופחות מ1% לאפריקה. אוקיי, אבל באיזה תחומים הם עובדים שם? אז התחומים החזקים, תחומים שבהם אנחנו חזקים, כמובן מים, חקלאות, חלק מהשרשרת הערך של עולם האנרגיה. אנחנו רואים חברות ישראליות, קצת חברות בעולם הבריאות, קצת חברות בעולם השירותים הפיננסיים. המדינות המתפתחות עושות קפיצה מדהימה בעולם של... נשק? נשק גם נשק, ולפעמים יותר, לפעמים פחות. כל עולם הסייבר שהולך ומתפתח. סייבר זה כבר מתקדם. כן, אבל נעשתה בו הרבה מאוד עבודה, וצריך לזכור שחלק גדול מהמדינות המתפתחות, יותר מפותחות מאיתנו בעולם של שירותים פיננסיים דיגיטליים. באמת? הם למעשה דילגו על דור, ועברו ישר לשירותים פיננסיים דיגיטליים, וכשיש לך שירותים דיגיטליים, אתה צריך להבטח אותם, וחברות הסייבר הישראליות עושות שם עבודה. כמו שאמרתי, עם כל התיאור המאוד מעודד הזה, עדיין לא מספיק. אנחנו יחסית גם למדינות מתחרות ומדינות דומות לנו, אנחנו לא שם בהיקפים משמעותיים. איזה מדינה מעניינת מבחינת הסתכלות? שאלה כמה סיכון כל אחד בוא נגיד, תתקדם ב5 שנים הקרובות. אבל שוב, קודם כל צריך לזכור שמדינות, כשאני אומר מדינות מתפתחות, זה יוניברס מאוד, זה עולם מאוד רחב, זה למעלה מ-150 מדינות, ומסווגות לפי קבוצות, לפי רמות פיתוח, בינוני גבוה, בינוני נמוך, ומדינות שבריריות ובקונפליקט. אז כמובן, רוב העניין הולך למדינות בדירוג הבינוני גבוה, זה מדינות כמו כמובן הודו וסין ווייטנאם וחלק גדול ממדינות אמריקה הלטינית. אם אנחנו מסתכלים על מדינות ספציפיות, אז ארגנטינה עשתה כמובן שינוי דרמטי בשנה האחרונה, תחת מילה, אני בטח, אם עוד לא דיברתם על זה כאן, אז זה חשוב. דיברנו, אבל אני טועה, זה נקרא מדינה מתפתחת? ארגנטינה היא מדינה מתפתחת לפי כל פרמטר, בהחלט. לפי כל פרמטר, גם ארצות הברית תמכה גם בהם? ארצות הברית תמכה גם בארגנטינה, כן, בהחלט, גם, כמו שאמרנו, במענקים דרך USAID, אבל לכל המדינות המערביות, כולל ארצות הברית, יש גם מוסד פיננסי לפיתוח, שעושה ממש השקעות פיננסיות, שמטרתן להשיא תשואה, אבל גם לשפר את רמת החיים באותה המדינה, ממש שורת רווח כפולה. אז ארגנטינה היא מדינה אחת, הודו מציגה צמיחה מאוד מאוד גבוהה, אינדונזיה, חלק ממדינות מרכז אסיה, יחסית יציבות, וכמובן סימן השאלה הגדול של 2025 זה סין, שהיא מדינה מתפתחת בעצמה, אבל היא בקטגוריה נפרדת. היא בקטגוריה משלת. מבחינת ישראל הדבר הזה מהווה הזדמנות או שלא, או שאי אפשר לראות ההפסקה של הסיוע האמריקאי, או שאין פה איזשהו... מבחינת ישראל יש לנו בהחלט, יש פה הזדמנות, בהחלט, ויש פה גם איום מאוד מאוד גדול. קצת אמרתי בתחילת הדברים שלי,
המתחרים שלנו כבר הרבה שנים בעולם המתפתח, וחשוב מאוד שכולנו... לא המתחרים, האויבים. גם המתחרים וגם האויבים. גם המתחרים המסחרים וגם האויבים הגיאופוליטיים, הם שם, הם בעולם המתפתח, הם משקיעים בצורה מאוד מאוד אסטרטגית ומתוכננת ומחושבת, הם דואגים לאינטרסים הלאומיים שלהם, ואנחנו, כל החשיבה הזאת כרגע נעדרת מהפעילות של ממשלת ישראל. האם יש הזדמנויות? בהחלט. אנחנו יכולים, אם אנחנו היום נזוז ואנחנו נפעל גם באופן ישיר מול אותן מדינות וגם בסיוע בנקים בינלאומיים לפיתוח, אנחנו בהחלט יכולים לנצל את החלל הזה שנוצר עם הכאוס בצד האמריקאי, כדי גם לתמוך את התעשייה שלנו וגם לקדם את האינטרסים הפוליטיים של ישראל. צפריר אסף, תודה רבה שהיית איתנו, זה היה מאוד מעניין.